ערב טוב לכם, הגזירות כבר כאן, זה החל במחיר הסיגריות, המע"מ יעלה ביום ראשון ל-18%, היום פורסם ששר האוצר מתכוון לבטל סופית את חוק הדיור הציבורי, בעניין הזה מצטרפת אלינו יושבת ראש האופוזיציה שלי יחימוביץ', שלום לך. שלום. טוב, החוק הזה צריך להגיד נמצא ממילא בהקפאה עמוקה כבר יותר מעשור, מה זה כל כך משנה אם הוא קפוא או מת? זה החוק, אחד החוקים החשובים והצודקים שנחקקו אי פעם. מי שחוקק אותו היה חבר הכנסת רן כהן. הוא בעצם הבטיח לקבוצה הענייה ביותר שמשום מה הייתה מופלט בשנים מסוימות בחינונה של המדינה. משום מה. משום מה, ולא קיבלה את הדירה כמו כולם, אלא הדירה ניתנה לה בצורה מעוותת ועקיפה, הם חושבים דיירי הדיור הציבורי, וזה אפשר להם לקבל את מקדש המעט הזה, את הדירה העלובה והקטנה הזאת, לאפשר אותה, לרכוש אותה, לקבל אותה לעצמם כדי שהם יוכלו להוריש אותה לילדיהם. אז למה האוצר כל כך מתנגד? פשוט מאוד, כי זה עולה. כמה בערך? תראה, עד עכשיו בעצם מה שקרה, בגלל שהחוק עוקב, אז הדירות האלה, חלק מהדירות נמכרו אחרי שהם פונו מיושביהן שלא יכלו להוריש אותה לילדיהם, והצטבר בקרן מהמחירה, הצטברו 2 מיליארד שקלים שנועדו מלכתחילה לבנות עוד דיור ציבורי. מה קרה לשני המיליארד השקלים האלה? הם פשוט התפוגגו ברוח ונעלמו. עכשיו, לאף שר אוצר, לא היה אומץ לבטל את החוק. הם חיכו שהפריץ ימות, שמשהו יקרה. פעם ראשונה שבעזות מצח פשוט באים ומבטלים את החוק הזה שהוא כל כך צודק והוא כל כך חיוני והוא מתקן אפליה כל כך עמוקה בין עניים מאוד, מנוכשלים ממש, לבין אנשים רגילים, גם אנשים רגילים שיש להם דירה. אני באה ממשפחה לגמרי רגילה ולהורים שלי הייתה דירה משל עצמם ועדיין יש להם. צריך להגיד אבל דבר אחד, כמעט ולא היו, בכלל לא היו אנשים שנהנו מהחוק הזה. הייתה קבוצה מסוימת לתקופה קטנה, וזאת הייתה הצלחה מסחררת באמת. אנשים פשוט קנו את מה שהיה שייך להם מלכתחילה. באמת, באמת, באמת כבשת הרש. והדבר הזה הוא נורא מקומם, כי הוא מצטרף לעוד דברים שהם בלתי אפשריים. גם העלאת המע"מ מייקרת את הדירות במינימום בכמה עשרות אלפי שקלים, ומרחיקה את חלום הדירה. תוסיף לזה את משפרי הדיור, את המס ההזוי והמטורף הזה, שפוגע במעמד ביניים, הכי מעמד ביניים שרוצה לקנות דירה. תוסיף את ביטול ההטבות לרכישת דיור בפריפריה. וקיבלת עיקור מחירי דירות ואטימות מוחלטת לצורך הבסיסי הזה של קורת גג לראשך. אז ברכות מונית לראש הממשלה ושרת האוצר ביחד. מה את עושה אחרת? הרי בסופו של דבר צריך לסתום את הבור הזה. אלא אם את חושבת שהבור הזה הוא בסדר גמור? לסתום את הבור הזה אפשר בוודאי, אבל למה ללכת ולסתום את הבור הזה מהמקומות הכי קשים, הכי נטולי הגנה, הכי חסרי לוביסטים, הכי שאין להם קול. הרי גם המע"מ שאתמול חתם עליו שר האוצר על הצו להעלאת המע"מ וטס לפריז, וגם שורה של הגזרות האלה שעכשיו דיברנו עליהן, מה עושים כאן בעצם? במקום לקחת מהמקורות שבהן יש הון גדול מאוד, כמו הרווחים הכלואים, אני יודעת שאנשים לא מבינים מה זה, אבל זה כסף שהחברות חייבות למדינה ולא צריך לחוקק חוק בשביל זה, רק להוציא שומת מס הכנסה. במקום להסתכסך עם אנשים חזקים, עם מוקדי הכוח, פשוט הולכים אל הציבור שאין לו קול, אלה שכבר אין להם כוח להתמודד, הם רגילים שגוזרים עליהם. אבל אומרים גם לך, חברת הכנסת יחימוביץ', שגם את לא רוצה להתמודד עם מוקדי הכוח, כשהכוונה לוועדים החזקים. מה עמדתך למשל לגבי הפרטת הנמלים? הפרטת הנמלים זאת סוגיה שנויה במחלוקת, בכלל הפרטות. ומה עמדתך במחלוקת הזאת? אני חושבת שאפשר להפריט לפחות חלק מהנמלים, אפשר שיהיו גם נמלים שהם בבעלות פרטית, לשמור על איזון, ובלבד שתהיה בהם עבודה מאורגנת, כי אני בעד עבודה מאורגנת ובעד זכות ההתאגדות. ומלגזן בנמל צריך להרוויח 52,000 שקלים? לא, זה סכום מוגזם, וגם יש לי ביקורת על ההתנהלות של יו"ר הוועד הזה באופן ספציפי, אבל אתה יודע, יכולה להיות ביקורת על אדם כזה או אחר. שר אוצר לשעבר ישב בכלא. מה זה אומר שצריך לבטל את תפקיד שרי האוצר לדורותיהם? יש פלילים, יש התנהגות לא נאותה. ויש זכות בסיסית של עובדים לא להיות אבק אדם, לא להיות עובדי קבלן, רמוסים ועבדים, אלא גם להגיד אנחנו, כמו שעכשיו יש ניסיונות התארגנות בהוט, בסלקום, בכל מקומות העבודה, מותר גם לעובדים להיות קבוצה. אז אפרופו התנהלות שלך בקצרה, ראינו אתמול, שמענו שיאיר לפיד נוסע במחלקת
תיירים רגילה לפריז ומתאכסן לו בסוויטה, יש לך איזה מילה טובה להגיד עליו, או שאת חושבת שזה פופוליזם? ממש אני חושבת להתמודד עם סימבולים אוויליים וחסרי שחר. מי שחותם בלי להניד עפעף על צו להעלאת המע"מ, שזה מס שפוגע בעיקר בעניים, כי ככל שאתה עני יותר אתה משלם אותו יותר, הוא אטום לחלוטין למה שקורה בחברה הישראלית. את אומרת שלא התעסקו עם מחלקת התיירים, עם האופו בקר. אני לא אוהבת ספינים, אני לא אוהבת סימבולים גסים, ואני בוודאי לא יכולה לשאת את הכפילות הזאת, שמצד אחד אתה הורס את חייהם של אנשים, מכניס אנשים למעגל העוני, בפחדנות. עם ג'רמי לוין, מנכ״ל טבע, הוא הלך להיפגש בארבע עיניים כדי לבקש ממנו במטוטה, אולי מתישהו ישלם מיסים. עם כל הציבור הזה, חסר ההגנה, חצי מהעובדים במשק מרוויחים פחות מ-5,500 שקלים. עם הציבור הזה יש לו בקלות רבה מאוד, באמת, באמת בפחדנות, אל הכיס שלו הוא שולח את ידו. חברת הכנסת שלי יחימוביץ, יושבת ראש העבודה והאופוזיציה, תודה רבה לך. תודה רבה. ארגון הבריאות העולמי מזהיר היום מפני וירוס הקורונה, וירוס שדומה לסארס, אבל מתברר כקטלני ממנו בהרבה, ומה שמדאיג עוד יותר הוא שרוב החולים בווירוס התגלו דווקא במדינות המזרח התיכון. שלום לכתבנו לענייני בריאות יואב אבן. שלום, ערב טוב. מה אנחנו יודעים על הנגיף הזה? אנחנו יודעים שהוא עלול להיות מאוד מסוכן וקטלני. אנחנו יודעים שהוא מזכיר קצת את הסארס שהכרנו אותו בשנת 2003 וקטל 800 בני אדם בעיקר במזרח הרחוק. כמו שאמרת, הוא מתפרץ בעיקר, המקור שלו הוא בעיקר במדינות המזרח התיכון, כמו למשל סעודיה, ירדן ועוד מדינות באזור. איך הוא מועבר במגע אנחנו, בבני אדם? ארגון הבריאות העולמי עדיין לומד אותו, אבל כנראה שכן. עד עכשיו נדבקו בנגיף הזה 49 אנשים, ככל הנראה מחציתם מתו. היו גם כמה מקרי מוות באירופה, אבל המכנה המשותף של כולם זה איזשהו מגע עם אנשים מאזור המזרח התיכון, כלומר מהאזור שלנו. אז אם זה ככה מצבר יחסית טוב, כי אני לא מכיר תיירים מסעודיה פה לאחרונה. אל תשכח שיש עולים לרגל, למקה. Mm-hmm. אנחנו עדיין, אגב, עדיין לא יצאה איזושהי הנחיה ממשרד הבריאות, אולי תצא בקרוב. לא צריך להיכנס לפאניקה, אבל בהחלט יהיה מעניין לעקוב אחר הדיווחים, בתקווה שלא יחזור כאן מה שקרה בשנת 2003, לפני 10 שנים, עם נגיף הסארס. לעניין אחר, הבוקר בחולון הסתיים טקס ברית מילה, כשתינוק איבד את הכרתו, כבר מבינים מה גרם לכך? כן, תשמע, כשהגיעו הדיווחים הראשונים, אז כולם מיד קפצו ואמרו, אולי זה איזשהו סיבוך של ברית מילה, אבל ככל שאנחנו מצליחים לברר כרגע, כולל כמובן מהרופאים שמטפלים בתינוק, ככל הנראה האירוע הזה הוא לא קשור לברית שהוא עבר. תינוק בן 8 ימים, זמן קצר לאחר הברית, נתנו לו לאכול, הוא ינק, וכנראה מתישהו בשלב הזה, קצת לפני או קצת אחרי, הוא נחנק, הוא נשם, מורדם, אנשי מד"א טיפלו בו, הוא עבר לטיפול נמרץ בבית החולים וולפסון. המצב שלו התייצב, אבל הוא עדיין לא יצא מסכנת חיים. אני מקווה שהוא יצא מהסכנה הזאת בקרוב. ברור. אבל ככל שידוע כרגע, שוב, זה לא איזשהו סיבוך של ברית מילה, אלא כנראה החנקות בזמן האוכל. יואב אבן, כתבנו לענייני בריאות, תודה רבה לך. תודה. שבוע וחצי אחרי מסע הרצח בסניף הבנק בבאר שבע, התעורר אתמול עומר ווליד, שנפצע אנושות בירי. היום הוא פגש לראשונה את החבר שהציל כשהגן עליו בגופו. כתבתנו יעל עודם הייתה היום בבית החולים סורוקה. שלום עמית, אחרי 10 ימים שבהם הוא נאבק על חייו, עומר ווליד סוף סוף אתמול פקח את עיניו. עומר ווליד נפצע אנושות באירוע הירי בבנק הפועלים בבאר שבע. כשהוא פותח את העיניים, דבר ראשון שהוא שואל את בני המשפחה והחברים שסביבו, זה איפה עידן סברי? עידן סברי היה חברו הטוב ביותר. יחד הם נכנסו אל הבנק כדי לבצע פעולות שגרתיות, כשהרוצח איתמר אלון נכנס פנימה ויורה לכל עבר. עידן נהרג במקום. המשפחה בינתיים לא מספרת לעומר שעידן נהרג, הם מפחדים שהידיעה הזאת תחמיר את מצבו. המשפחה עדיין כועסת. כשעומר הגיע לבית החולים סורוקה בבאר שבע, הוא הגיע אזוק, כשהמשטרה חושדת שהוא זה שביצע את הירי. חשוב לציין שעומר הוא זה שהציל את רמו וקנין. רמו וקנין, תושב באר שבע, היה בבנק באותה השעה. הוא ביקש למעשה מעומר שישכב על גופו וכך יגונן עליו מפני הכדורים. הבוקר נערך מפגש מרגש בין רמו לעומר. והערב בהמשך מהדורה ראשונה, אסד טוען, טילי ה-S-300 מרוסיה כבר בידינו. 200 מעובדי בטר פלייס.
נשלחו היום הביתה, מתי החברה תתפרק? ואוסף היינות הנשיאותי עומד למחירה בצרפת. ועוד בצרפת, בשידור חי, החתונה, הגיעה הראשונה. מיד מתחילים, אבל לפני כן מבזק החדשות שמביא אופר חדש.